הריכוז הרי את התוכן המרכזי הזה היא משום שאור נשמתו היהודית עדיין אינו זורח במילואו ולא חדר בכל נבחי נפשו, וצללי דמדומי השיגים שבנפשו הגוית נותנים איך הוא תופס את המושג האלוהי של דבר, דבר אלוהי, דבר כשאר דברים, העצם, המושג הבלתי מושג, העליון, שיחסנו אליו מתמצא בעריגה, והעריגה זו ממסמסת את כל התודעות, את כל הערכים, את כל ההשכלות, את כל ההרגשות, כי לעומת השגב האלוהי האינסופי, הכל הבל ועין. האוריינטציה הזו היא יסוד האלילות. מסביר את זה הנפש החיים וגם הרב. העתקתי פה הערה למטה, אני אקרא לכם, הפעם קודמת לא קראתי. תחילת טעות דור אנוש היה שחשבו בשיבוש דעתם כי רם השם ועל השמיים כבודו ואין כבודו להשגיח על ברואי זה העולם השפל, ולכן חשבו שיסיר הוא יתברך השגחתו מהם ומסרם לכוחות הגלגלים והמזלות שהם ינהיגו זה העולם כרצונם, והיה נחשב אצלם חולין ואיסור גמור וחוצפה גדולה נגדו יתברך להתפלל לשמו הנכבד והנורא לבקש מאיתו צרכיהם השפלים. לזאת השתעבדו עצמם וכיוונו כל ענייני עבודתם ובקשתם לכוחות הכוכבים והמזלות, ואופן עשייתם עבודת כוכבים ומזלות וזיבוכם וכיתורם אליה. כל זה כתוב הוא אומר שזה כתוב בזוהר. ובעולת ראייה כותב הרב, רוממות השם בהשגה התאורה בעיקר גודלו היא אשר הרחיקה את התועים מהדבקות האלוהית האמיתית, שמתוך המעמק ברוממות העליונה חשבו שלא יצויר כלל, כי אדם ידבק לקונו בדרך ישרה ולא ימצאים מתווכים, וזה שורש הפורא ראש ולענה של עבודה זרה. ובמקום אחר אז הוא כותב, ראש פסקת עבודה זרה נובע מיסוד עילוי ציור כבוד עליון עד ידי סילוק מכל יחס לכל יצירה מוגבלת, שבכללה הוא האדם ומוסרו הפרטי והכללי. כוונה שאין משמעות לאדם ולא למוסרו הכללי והפרטי לעומת השגב אלוהי האינסופי, זה שורש עבודה זרה. ועוד במקום אחר הוא כותב, החפץ הפנימי לבקש השגת השם יתברך לא מצד פעולותיו, כי אם בציור עצמי מהותי מסבל שיבושים עד אין חקר, והם גרמו ליצרת עבודה זרה שהתהווה, וענפים ודלדולי מחשבות מזה הם עוד מעורבים בכל מחשבה נאצלת. ועוד, מקום אחר הוא כותב, הנטייה הפראית בצמאון לאלוהות הוא חפץ ההשגה של עצמות השם. זהו מבוקש נמנע ומדומה, בהמי, על כן הוא שורש עבודה זרה. טוב, על כל פנים, זה מה שמהווה את המחסום הנפשי, רוחני, לכוזרי. ועל כן, עם כל מה שהוא שומע, הוא שומע והוא לא שומע. כי לעולם, כמו כולנו, אז כולנו תמיד שומעים את מה שמתאים לנו לשמוע. ותמיד מחפשים לשמוע את הדברים שאנחנו יודעים. ודברים שאנחנו לא יודעים, א', לא מבינים אותם, ב', לא קולטים אותם, ב', ג', משוכנעים שזה לא חשוב לקלוט אותם, כי הדבר החשוב זה רק לקבל אישור על מה שאנחנו יודעים. אז הכוזרי הוא לא הרבה יותר טוב מאיתנו, גם הוא כזה. הקיבעון המוסרי שהלם הנפש האלילית נובע ממנה זה השגב האלוהי האינסופי. כשאני אומר הלם, הנפש האלילית נובע ממנה, ההלם מהבחינה הזאת שהנפש האלוהית, האלילית, לא, הזיקה שלה לאלוהים לא גורם לה לרצות להיות יותר טובה, יותר מוסרית, יותר הגיונית, יותר שכלית, יותר לאמץ את כוחותיה הסובייקטיביים. זה לא קורה אצלה, זה רק עומדת אל מול הבלתי נתפס האלוהי ו
זה עניין רגשי. היחס לאלוהים זה עניין של רגש, והרגש הזה הוא מהמם את האדם. כן? גם אצל היהודים. אצלם זה מהותי, זה שורש עבודה זרה. אל תחשוב שהיא קיימת רק אצלם, אבל מאחר שנולדת על אם עברייה, בליינד זה לא אצלך. ממש לא. ממש לא בטוח. רק כשזה אצלך, דע לך, אם זה לא ישופץ על ידי כל מיני דברים וגורמים, אז זה גם כן יצרד דבר ידזורי. וגם זה בלבול. רק בעם ישראל, סך הכל אנחנו בחברה טובה. יש לנו אומה וזה והכל, בסדר. מסיבי סיבות. טוב. ועכשיו אנחנו עוסקים להבין מה תקין אצלנו. אבל אני כבר מריץ לך קדימה, זה לא תקין אצל הפרטים, אצל היהודים. לא מובטח שום דבר אצל הפרטים. רק זה מובטח אצל האומה. אצלנו זה לא כך. אצלנו הזיקה אל מקור המקורות הדעד היא כאל ערך שאומנם הוא למעלה מכל ערכים. ודאי, שהקדוש ברוך הוא מצד עצמו הוא לית מחשבה תפיסה בכלל, והוא למעלה מכל הערכים, זה ברור. אך דווקא בגלל זה הוא מבסס את הערכים כולם. אצל הגויים זה משהו למעלה מכל הערכים, הוא ממסמס את הערכים כולם. ואצלנו זה מבסס את הערכים כולם. והוא מתגלה כמגמה, כנשמה, כחיות, כרוח העולם ונפשו ושכלו וחייו, שעל כן הוא נקרא חי העולם. חיות בעלת אופי, מגמה, אידיאל חי, והוויית כללות דורותינו מלבשת את התגלותו כעניין אלוהי, שהוא אצלנו כנפש ביחסה אל הלב. למרות שעדיין לא קראנו את זה, אבל אני כל הזמן משנן לכם את זה, זה כתוב פה שמאלה, במאמר שני, במאמר רביעי. היש כולו הוא התגלמות העניין האלוהי, וממילא החותם הענייני חתום באופי כל יש, והיש בנוי בצורה של מדרג צומח. זה לא דומם, האיכותיות של החי גבוהה מזו שבצומח המדבר למעלה מן החי, ואין כל עניין שכל פרטי המציאות יהיו באותה איכות, כשם שאין עניין שהאצבעות תראינה והאוזניים תדברנה והעיניים תמששנה. כי המציאות אורגנית היא, אחדותית היא, חיה, גילוי של עניין היא, והעניין ביחסו אלינו כנפש ביחסה אל הלב. על כן איכות המתגלה באיבר אחד נותנת היא את עניין איכותה בכל האיברים כולם. כל החלקים משלימים את כל החלקים בשלמות האורגנית האחת. אמונתנו היא בהוויה האלוהית המתגלית כאלוהי אברהם, יצחק וישראל, שהוציאנו ממצרים ונחילנו את ארץ כנען אחר שהעבירנו את הים ואת הירדן וכולי. אמונה שהיא קשר החיים בעניין האלוהי, ההולך ומופיע בהווייתנו, בחיינו, באופי ההיסטוריה שלנו כעם. זה נקרא אמונה אצלנו, זה נקרא יחס לאלוקים אצלנו. לא בחוויית הרושם המאמם ומאפס של העמדה הלעומתית לכוח העליון, לבורא, לדבר האלוהי, המחולל אין קץ דברים מחוץ לו, שביניהם כאחד מריבי רבבות הפרטים הברואים מוצא האדם גם את עצמו. לא. לא זו הכוונה ולא זה מבוא העיר. אמנם באוריינטציה האלילית הזו אין מקום להבדלה בין כל ברור לכל ברור אחר. כי כפי שאמר החבר עוד בסימן חף זין, אילו היה חיוב התורה מפני שבראנו, היה שווה בה הלבן והשחור, כי הכל בריאותיו. כלומר, לעומת העצמות הבלתי נתפסת של הבורא, אין מקום כלל למדרגות במציאות, הכל שווים. כי כל ימינו פנו בעברתך, בעבר, מן העבר שלך, אז כל ימינו פנו. אין, לא תופסים שום מקום. הכל שווה ערך, בכל דיירי
כלה חשיבי. טוב, עד כאן הגענו בפעם הקודם. עכשיו זה הייתה חזרה. למישהו יש צורך בחזרה נוספת? עכשיו זה הזמן לבקש. כן. השאלה של מלך כוזר נובעת שהכל כאילו מבחינתו חייב להיות פה כולם שווים, שווים הקטן והגדול. בגלל, אם אני נכון, בגלל שבסוף זה לא נפי ישות כזאת חיצונית לעולם. אבל אם... לא, לא, אנחנו גם כן תופסים את הקדוש ברוך הוא כחיצוני לעולם. יכול להיות חיי העולמי? כן, אבל הוא לא, אבל הוא... לא שהקדוש ברוך הוא בתוך העולם, אנחנו שמים אותו בכיס שלנו שקוראים לו העולם. לא, אלא העולם נמצא בכיס של הקדוש ברוך הוא. מבין? חילוק חשוב. לא שהקדוש ברוך הוא בתוך העולם, הקדוש ברוך הוא מחוץ לעולם. העולם בתוך הקדוש ברוך הוא. הוא מקומו של עולם ואין עולם מקומו, בלשון חזק, ככה הם אומרים את זה, כן? אני לא יודע אם מספיק הבנתי נכון, בגלל שאצלנו כל הזמן יש שאיפה לאינסופיות הזאת, לכן אנחנו מקבלים את זה שיש דבר תמיד יותר חשוב ויותר חשוב, לעומת הגויים שתופסים את זה כישות חיצונית לגמרי, ולכן הם מצפים שהכל יהיה פה אותו דבר, הכל כאילו. אז אם הרב זה יכול לחזור על זה... מה שאתה אומר זה נכון, אבל לא מעיד על הבנה. זה נכון, איך שאתה אומר זה נכון, רק צריך להוסיף, תבין, אצלנו זה לא יחס רעיוני לאלוהים, אצל הגויים זה יחס רעיוני או יחס רגשי, הם עומדים מול לא ברור מה, מה שהנשמה נעתקת לו, כל שכן המילים, המחשבות, הכל נעתק לעומתו, עכשיו עומד האדם ובודק מה מתחולל בקרבו בחוויה הזאת של העמידה מול הבורא. ומה שמתחולל אצלו זה הרגשות מסוימים. אני מנסה להסביר שמי שנמצא באמת חושב על זה, אז הוא נמצא בהלם ובאלם. זה מוביל אותו לשיתוק, כי זה ברור שיש פה משהו גדול מהחיים, וכל דבר שבחיים אפס לעומתו. זו התחושה של האדם העומד מול הבלימה האלוהית. בישראל היחס לאלוהים הוא לא נמצא שם בכלל, הוא לא מתחיל מהמצב שאני מתאר אותו פה, של האדם עומד מול האלוהים והוא מאמין בו, קשור אליו, רוצה אותו, כל מיני דברים עכשיו מתעוררים כתוצאה מהעמדה הזאת אל מול ה... בישראל היחס לאלוהים הוא בהוויית החיים של העם. לא מדובר על אדם. כמו שאני לא מתחיל לתאר פה את אופיו של תא בגופי, כי זה לא הנושא עכשיו. אדם בישראל הוא כמו תא בגוף. אתה לא תופס את עניינו של התא אם אתה לא תופס את הגוף. את הגוף אתה לא תופס, כמו לא תופס את האישיות. והיחס לאלוהים אצלנו הוא בעצם ההיות של נצח ישראל. של זרם החיים המתגלה באופי היסטורי של כללות דורות האומה. זה היחס לאלוהים. אין שם אדם שחושב, מרגיש. יש שם עם שחי. וחייו חיים, חיים אלוהים. זה היחס לאלוהים וזה פירוש המילה אמונה. תוך אמוני עם סגולה. יש עם סגולה. יש לו אמוניות. אמוניות זה הקשר שלו אלולים. והקשר שלו אלולים לא מתחיל מדיבורים, לא מתחיל מעשים, לא מתחיל מרגשות, לא מתחיל מחשבות, לא מתחיל מחוויות, אלא מתחיל מההוויה של כללות האומה. זה כל כך משונה מהעמדה של האנשים, עד שזה כמו להשוות בין עולמו של שבלול לבין פילוסוף. ולהתחיל להשוות, השבלול הוא... זה לא מסוג העניין בכלל. רק שזה לא... אין בכלל מה להשוות. אתם מבין?
זה שני יחסים לאלוהים שאין מה להשוות ביניהם בכלל. זה לא מסוג היחס. עכשיו, מה שאמרת מקודם, תכניס את זה בתוך המילים שלי, ואז זה בסדר מה שאמרת. לא שאמרת דברים לא נכונים. את אמרת... מבין, זה תלוי מי אומר את הדברים. לא הבנתי מה שהרב הסביר עליו, זה משהו בא להגיד לו לא לחשוב בכלל על הדבר הזה שנקרא עם ישראל, שזה אמור להיות כל העולם. לא צריך לא לחשוב, למה לא לחשוב על הדבר הזה שעם ישראל? איפה זה כתוב לא לחשוב על הדבר הזה? למה לא, איפה זה, מי אמר דבר כזה? לא, שאני אומר שזריחו שואל למה עם ישראל, למה לא כולם כמו עם ישראל? כן. ואני שואל מה שהרב הסביר עכשיו. כי הוא מבין שאלוהים הכל יכול, ברא את הכל, לקח קבוצה אחת, נתן לה את זה, בואו מתעניין, התנהגות לא כל כך, איך נגיד, אם הייתי אלוהים הייתי מתנהג אחרת. כל פעם. אפילו אבא שמתנהג ככה צריך לגשת לאיזה עובדת סוציאלית שתיגש שם לבית, מה קורה שם? בגלל שאנחנו תופסים את אלוהים שמתגלה לנו כחי העולמי, אנחנו תופסים את זה שתמיד יש משהו חשוב יותר וגבוה יותר, תמיד יש... כן, אבל עוד פעם, אתה מאוד מתלהב מהגבוה יותר ולא לקיבור ולא להלם, ורק תמיד יש עוד מה. אבל יש תנאי קודם שאותו אתה מבין הוא חשוב מאוד, אם אתה אותו מבין, הבנת, ואם אותו אתה לא מזכיר, אז זה... מה שנקרא חשש שאתה לא מבין. שזה מתחיל מאלוהים, שאלוהים החליט את זה שזה ככה, שיש את העם הזה, שהוא עם האלוהי והוא אלוהי. זה מדובר על תודעה, מה ש... עוד פעם, כל המילים שלך הן מכונות. זה טוב מה שטוב, הכל טוב ולא טוב. כי תגיד מה שאני אומר, ואז כל מה שאתה אומר מצוין. ונצרח, אני לא מתכוון להגיד שלא צריך להגיד מה שאתה אומר. גם טוב וגם צריך להגיד את זה, אבל צריך להגיד, לפתוח את הדבר הבסיסי, זה מה שאני אומר. יש פה שני ישויות, יש פה זרם חיים של עם, שזרם החיים של העם זה היחס לאלוהים. עכשיו בוא נבדוק מהו אופי היחס לאלוהים. עכשיו תגיד לי כל המילים שלך, אבל קודם תבין, אתה מסביר לי, יש יחס כזה ויש יחס כזה. אבל ההבדל הוא לא מתחיל בצורות היחס השונות, ההבדל מתחיל בישות השונה. אצל אומות העולם, מי שמתייחס לאלוהים זה האדם. ואצלנו מי שמתייחס לאלוהים זה העם. והעם זה ישות. את זה אתה צריך להבין. אם את זה אתה לא מבין, אתה לא מבין שום דבר בעיקרי אמונת ישראל בתורה. למרות שאתה מצטט לי את כל הכוזרים. והמלך לא תופס את זה. והמלך לא תופס, לא. הוא לא תופס כי הוא נשאר שם בסיבוב הראשון. זאת אומרת, תופס, הוא שומע את הכל, שומע את הכל, אבל הנה, פירטנו פה, הוא אומר, עושה סיכור, הוא אומר, וואו, באמת, זה, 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 הכל נפלא, והוא גם צטט את החבר. אבל לכל הדברים החשובים שהחבר אמר, הוא לא ציטט אותו. כל העריכות של הדברים, אותה הוא לא הזכיר. רק את מה שאנחנו רגילים להתרגש מזה מגן הילדים, את זה הוא הזכיר. זה מאוד מפרגן לדתיים, היהודים. הוא בדיוק כמותם. זה מה שהם שומעים, וזה מה שהם מתרגשים, וזה מה שהם מבינים, מאז הגן ועד שהם בני 80. וכולם חוגגים, וכולם שמחים. אבל עיקרי אמונת ישראל ותורה נמצאים במקום אחר. לא איפה שהיהודים נמצאים, אלא איפה שהיהדות נמצאת. היהדות היא משהו אחר. זה לא מה שנמצא במוח של היהודים, זה מה שנמצא במוח של גדולי ישראל, של אנשי סגולת הסגולה, בטח. את זה הם שמבינים, מה שרבנו אומר, זה מה שקובע. לא מה ש... יהיו גם מיליונים. מי מבין מה שם, מי מבין מה... מי יודע מה הכוזרי אומר? במקרה הטוב יודעים כמה סיסמאות ממנו. מי מסביר את מה שהכוזרי אומר? תבדקו אצל הרבנים, לא מדבר אם תשאלו את הסבתות. גלו שכולם חלשים מאוד. כולם זה כלל, כל כלל שיוצאים מן הכלל. יש
הרבה יוצאים מהכלל, ברוך השם, כן ירבו. ומכל מקום תשימו לב, הם יוצאים מן הכלל. אבל היוצאים מן הכלל זה הכלל. זה האמת. עכשיו אני מסביר פעם נוספת, אני מדגיש פעם נוספת. הנקודה העיקרית היא להביא, יש פה ישות של עם, מרגע הראשון שהוא מדבר איתו, זה מה שהוא מדבר, הוא לא מסביר לו על הבורא. מסביר לו על אלוהי אברהם, יצחק וישראל שהוציאנו. מי זה הוצאנו? אותי, אותך? לא אותי ולא אותך, הוציא את העם. וזה נו. והעם הזה נכנס, והוא חי חיים פליליים, וההיסטוריה שלו פלילית, ומראשית ההיסטוריה שלו. זה נכון, כמו שאמרתי לכם כל הזמן. רבי יהודה הלוי, מטעמים הכמוסים או הברורים לנו ממה שכמוס אימו, הוא מסביר לו טוב. זאת אומרת, הוא לא אובססיבי כמוני, לתפוס אותך על הביטוי החצי וחצי לא מדויק שלך ולקדוח לך עד שתגיד את המילים הנכונות. לא. הוא כותב את כל הספר, ובסוף תגמור לקרוא את כל הספר, אתה גם תבין ברטרו אספקטיבה את מה שלא הבנת בהתחלה. אז הוא מסביר לאט, ופה רק אני מנסה להגיד לכם שבסוגיה שלנו הוא עושה פעם ראשונה קאט. כי כל הזמן כזה סבלן, הוא ככה, בסדר, מתקדם, מתקדם. הוא אומר, אם ככה אתה אומר, לא הבנת כלום. הוא אף פעם לא אמר לו ככה. אבל כשהוא אומר לו ככה, פה מוצא בעל חוב מקום לגבות את חובו, כי הוא רוצה לגמור את המאמר הראשון, אתם מבינים? אז במסגרת זאת הוא רוצה לעשות משהו שלם. במסגרת זאת, אז הוא מגיש, רגע, למה אתה לא מדבר על מה שאני, על העובדות שאני מסביר, על זה שיש פה קליפה ובחירה? אתה לא מדבר על זה, אתה רק אומר, וואו, אלוהים התגלה לכם, עשה לכם ניסים ונפלאות, וואו, כן, כן, כנראה זה, בסדר, הבנתי, פה זה הדרך איך למצוא את המעשה הרצוי, כי עובדה שאלוהים, ספק, מתרחשים פה איזה תופעות מדהימות שלא נמצאות בכל חברה אחרת, אז כנראה הקדוש ברוך הוא מתעניין בכם. רגע, בעצם למה הוא מתעניין רק בכם? אז זה מעיד שבאאוט טוטאלי. לא הבנת כלום, זה מה שהוא אומר לו. אם כך, שכחת את כל מה שהסברתי. גם פה הוא לא מסביר טוב, אני אסביר לכם הרבה יותר טוב ממה שהוא מסביר. אני אומר לך, תראו, שיש מדרג, זה כמו שלמדנו שם בחמשת המדרגות, גם שם הוא לא אמר שזה עניין. במאמר שני הוא יספר לנו שהנפש היא אחת, והאלוה הרוח עולם בנפשו ושכלו וחייו, ויגיד במאמר רביעי, בסדר, אבל בסדר. אותו יגיד שם, וצריך לשים לב שההיגיון הפנימי שלו הוא כבר פועל מההתחלה. רק נכון שזה פה לא כתוב כל כך ברור, רק אני כל הזמן קודח לכם. אנחנו לומדים כאילו כבר שיננו את מה שהיינו צריכים לשנן את הספר הזה 101 פעמים, קראנו אותו, קראנו, אנחנו יודעים כבר לפני שהתחלנו, כבר יודעים מה שכתוב בסוף, שככה לומדים באמת, אנשים רציניים. עכשיו שמים לב לזה, אז תופסים שהוא מדבר פה על מציאות של עם. העם הזה הוא גולת הכותרת של כל היש. כל היש זה מערכת אורגנית, והעם הזה מופיע בו האיכות האלוהית, זהו. האיכות האלוהית זה הוויית החיים שלו. הוויית החיים שלו זה היחס לאלוהים שלנו. זה עמדה, זה מציאות, זה הצבעה על ממד מציאותי שאין קשר בינו ובין האדם הפונה לאלוהים. אנחנו לא אדם פונה לאלוהים. אנחנו חלק מעם שאלוהים בו. אלוהים בקרבו, אלוהים במציאותו. אתה מבין? אחרי הדברים האלה, עכשיו תגיד את המילים הנפלאות שלך. ממנו הוא ולא ממנו אנחנו. זה מתחיל ממנו ולא אנחנו. המדרג האינסוף. והמדרג, תמיד אנחנו שואפים יותר ויותר, לאין קץ. לא, הכל נכון, הכל נכון. רק שים לב מה שאמרתי פה עכשיו. מי הוא זה שיש לו את המדרג האינסופי? כי לפי המילים שלך, השומע השלישי, זה יגיד, בסדר, אני מבין. אם אני לא אהיה כמו גוי, מה זה הגוי? עומדים מול אלוהים, נכנסים להלם. טמבל, אל תיכנס להלם. תעבוד, תעשה, תתקדם, תלמד, תעשה, ואז אתה בסדר. נכון? ואז נקרא שאתה מאמין באלוהים,
ואתה גם מבין שהוא עושה ניסים פלאות לעם ישראל, וזה תגיד כל מה שעם ישראל אומר. בליל הסדר, ואז אתה בסדר. קודם כל הוויית חיים. יפה, הוויית חיים לא של הפרט. הוויית חיים של עם. זהו, זה הנקודה. תבין, יש פה ישות שרבנו בא לשים את הפוקוס עליה. שים לב, יש פה הוויית חיים של עם. וזה משונה כל כך מיחס, מהיחס לאלוהים בכל מקום בעולם, שההבדל בין אור לחושך דומה לו. זה ההבדל בין אור לחושך, זה פשוט. זה כמו שאמרתי מקודם, כמו שאתה בא להשוות בין שבלול וחוויות חייו ובין פילוסופיה. זה לא, אין שום נקודה שמשם מתחילים להשוות בכלל. רק פה זה קצת מתה, כי אנחנו אומרים אלוהים והם אומרים אלוהים. זאת התחיל ונגמר הקשר והדמיון. זהו, המילים. אבל בתכנים שלה, אין, זה לא נושא להשוואה. זה לא יותר שלם. זה לא יותר שלם. כחול זה לא יותר שלם מזברה. זה לא מסוג העניין. שאלתו של המלך נובעת מהסתכלות חיצונית. על פי הבנתו של המלך, התורה היא אינפורמציה אלוהית, שהשליח שמסר אותה לעם אמין, מאחר שעמד במבחן המציאות. כל דבריו ויהודיו התקיימו, על כן ראוי לרכוש אמון גם ביחס לתוכן המצוותי שבדבריו, ולחוש מחויבים לשמירת המצוות. מצד מבט חילוני זה, מתעוררת השאלה, מדוע התורה אינה פונה לכולם? מדוע האליטיזם? מדוע הגזענות? מה זה נקרא מבט חילוני? מה ההבדל במבט אמוני למבט חילוני? מי שיודע, תלמדו, רגע של עברית. מבט חילוני זה מבט שמסתכל על פרטים. זה המבט המדעי. מובחין בפרטים שאתה רואה, שאתה חש, ועכשיו מתנסה להבין איך הם מתנהגים וליצור כלל. זה נקרא מבט חילוני. מה זה מבט אמוני? זה מה שאני מנסה להסביר לכם. המבט שהוא הראייה, שאחריה אין צורך לא בראייה ולא במופת, זה עצם הוויית החיים. זה מה שעומד ביסוד עומר החיים. זרם החיים של עם ישראל רואה. והמבט הזה זה מבט אמוני. זה מבט שונה לחלוטין. אז המבט של המלך הוא חילוני. אז הוא רואה פרטים, אז הוא מבין, יש פה את הפרט הזה, אלוהים עושה לו, מה זה הפרט הזה? זה עם ישראל, זה נקרא פרט במציאות. ואלוהים מתעניין בו, ועושה נפלאות גדולות לבדו, כאילו עולם חסדו. אז הוא מתעורר שאלה, רגע, ומה עם כל השאר? וכלול בכלל השאלה הזאת גם השאלות האקטואליות של ימינו, כי המבט שלהם והשאלות האלה נובעות מאותו מבט. זה מבט שרואה פרטים, ואז הוא לא, זה מה שנקרא גזענות. יש פה קבוצה אליטיסטית מעולה שהיא כל הטוב צריך להגיע אליה, והשאר אז זה נקרא עליונות, זלזול באחרים, לא אכפתיות מהמציאות כולה, אגואיזם לחשובים, לעם העליון. אז יש בזה לכל הפחות, יש בזה בעיה מוסרית ויש בזה בעיה תיאולוגית, כי אלוהים כזה, אלוהים קצת בעייתי. אז במסגרת זאת, זו השאלה, רגע, לא יותר צודק שאלוהים ידאג לכל בריאותיו.
ותשובת החבר, טענה זו והבלבול שהיא מבטאת נובעים מראיית המציאות כדיס אורגנית. לשאלה הזאת יש משקל אם אתה רואה את המציאות לא כאחדותית, לא כאישות חיה אחת. אז אתה יכול לשאול שאלה, אתה רואה פה המון המון איברים חתוכים אחד ליד השני, אז אתה אומר, וואי, למה יש רק איבר אחד ששם יש אינטליגנציה? מה עושה האצבע המסכנה שלא יכולה לראות ואפילו לא לדבר, אפילו לא לזוז ממקום למקום באופן משמעותי? ושאר מיני שאלות כאלה. אבל אם אתה רואה אישיות חיה, אז אתה לא שואל למה האצבע כל כך אומללה במה שהיא חסרת אינטליגנציה. אך כשמבינים את המציאות לאשורה בהתאם לתמונת העולם וההיסטוריה שפרסתי בפניך, אין מקום לטעות זו. המציאות היא אורגנית. את זה צריך לזכור. וזה עוד פעם, מה שאני רוצה להגיד לכם, זה לא רק בשביל להבין טוב את ספר הכוזרי. כי זה בשביל להבין טוב את ספר הכוזרי. כי אני יודע שאתה מבין את ספר הכוזרי, אז יש לך זכות להסתובב פה, אפילו ברחובותינו זקוף קומה. כי אחרת, אתה באמת נראה כמו שהיהודים נראים, בהבנה המטומטמת, והם לא נראים טוב. לא מוסריים, לא הגיוניים, לא שום דבר. והשמחה הגדולה, שפשוט לא מבחינים בזה, ואין את האנשים שיתריסו ככה. אבל גם שלא מתריסים, זה מה שבנו נמצא בלא מודע הקולקטיבי של התרבות. ואז, גזענות, וזה, זה כל מיני... מה שבאמת מסתתר מאחורי הטענות האלה. טיפשות. רק המזל שלהם שהם תוקפים טיפשים כמותם, אז לכן זה חגיגה של טיפשים. אלה מותקפים, אלה מתקיפים, ואלה בולים את הרוק וממשיכים מעלה, ואלה יורקים וממשיכים מעלה. אבל צריך לעשות פעם אחת סדר בגן הילדים הרוחני הזה, ולהבין מה אנחנו מדברים. ואם ישנה את התפיסה האורגנית, אין מקום לכל ההתנהלות הנלוזה הזאת. וזה כתוב כבר מלפני מאות שנים ביסודי עיקרי אמונת ישראל בתורה. והיה אמור להיות טריוויאלי לכל ילד בתיכון ששמע את המילה כוזרי, רק מאחר שגם לרבנים שלו זה לא כל כך ברור, ולכן גם לו זה לא כל כך ברור. אבל זה מציאות עצובה שצריך לתקן אותה. זה לא בגלל שילדים בתיכון... זה רעיונות נשגבים וסודיים שאי אפשר להבין אותם. זה לא, אפשר. מגיל תיכון כבר אפשר להבין רעיונות כאלה. רק צריך שיסבירו אותם. אז טענה זו והבלבול שהיא מבטאת נובעים מראיית המציאות כדיס אורגנית. אך כשמבינים את המציאות לאשורה, בהתאם לתמונת העולם וההיסטוריה שפרסתי לפניך, אין מקום לטעות זאת. המציאות היא אורגנית. ובמסגרת זאת הולך העניין האלוהי ומדריג את סדרות המציאות ומתרכז בגולת הכותרת שלה קהל ישראל. התורה אינה אלא העניין האלוהי החי בנשמות בנבואתיות, המגיעה לכלל תודעה נבואית באנשי הסגולה אבות העולם, והופיע בהר סיני בנבואת הקהל. נמשכת נבואתיות העניין האלוהי הזאת מאז בכל דורות ישראל כולם, ושום דבר לא השתנה. באוריינטציה זו אין מקום לשאלה מדוע לא פונה התורה לכל האנושות. למה? מה התשובה? כי במה שהיא פונה אל המרכז האיכותי ששם התוכן האידיאלי שכל היש מופיע, אכן פונה התורה לכל האנושות. היא כן פונה לכל האנושות, זו התשובה. זה שאתה לא מבין שפונה לכל האנושות, לא הבנת כל מה שסיברתי לך. כמו שאני אומר, למה אתה רק מדבר אל המוח שלי? דבר אל כולי. ברואה ההוויה, עוד רעיה, ברואה ההוויה כמדרג, במדרג איכותי, ההולך ונעשה יותר ויותר בולט בצורתו החיצונית. העניין האלוהי הוא אידיאלי, ריכוזי, דיאלקטי. דיאלקטי כלומר הולך ומברר. תהליך בירור זה נקרא דיאלקטיקה. זה אחד הפירושים של דיאלקטיקה. דיאלקטי בין לב וסגולה וקליפה.
מתברר תהליך אלוקי היסטורי שהולך ומברר בין סגולה ולב לבין הקליפה. במהלך הולך ומתברר מאז אדם הראשון, דרך היחידים, האבות, עד הופעת אומה במופיעה הנבואתיות במלוא שיעור קומתה. העניין האלוהי מופיע כאידיאל, כנשמה בעלת אופי, כמגמה. על כן חיות זו מופיעה בצורת מדרג איכותי. כאשר החיים הגבוהים באיכותם יש להם מרכז ויש להם איברים פריפריאליים. בחיים נמוכים, כדוגמת חיי תולעת, אכן אין מרכז. תוך תולעת, תקבל שני תולעים. זה הולך לימין, זה הולך לשמאל. אבל חיים יותר מפותחים, חיי תולעת, אז אתה תחתוך את הזנב של פרה, אז לא תקבל שתי פרות. כי בחיים נמוכים אין מרכז. המציאות האלוהית מופיעה כאורגן בעל איכות חיים גבוהה. על כן יש בסגולה ולב, יש קליפה. לו לא היו סגולה וקליפה, גם לא היה עניין במציאות. כי העניין הוא עצם נשמת המציאות. ועל כן המציאות בנויה כעניין, כעניין כמגמה, כאופי, כאידיאל, ככיוון. ועם כיוון, אז זאת אומרת, יש הנכון והכי נכון ופחות נכון, פחות נכון, פחות נכון. או הכל נכון, רק אם אתה תופס את הכיוון. וממילא, כל המציאות, תבין, היא בנויה בצורה של מדרג איכותי. אבל זה הכל עניין אחד. מאחר שיש פה עניין, והוא מחולל את הדומם כמו את ישראל, והוא מתגלם בעצם המציאות, אז המציאות אפילו החיצונית, היא גם כן מביעה עניין, מגמה, כיוון, ולא שוויון בין כל הפרטים לאין קץ. אבל השוויון הוא ערכי, כי אין פה בין מה להשוות, אין פה מה לעשות פה תחרות. יש פה תחרות, מי ניצח? האוזניים או הציפורניים? ניצחנו האוזניים, אנחנו על הראש. זה לא הולך ככה. אבל אם אתה מסתכל על פרטים, זאת אומרת, זה פרט חשוב, זה פרט לא חשוב. אבל אם אתה מסתכל על אורגן, כל עניין אחד, החשיבות של אחד, זה המשמעות לאחר. והחשיבות הקטנה של האחר, היא משלימה את האחד. כי תארו לכם שהגוף היה רק מוח. בלי רגליים, בלי עיניים, בלי ידיים, בלי זרע. אבל מוח, אז הוא שווה, מוח שווה. כי הוא מונח בסיר. אז באמת אין הבדל בין מוח לבין שערות. אבל כשהכל חי, אז הכל משלים את הכל. בוודאי שהמוח זה העיקר, והלב זה העיקר, אבל צריך, כן, צריך גם ציפורניים ואצבעות, צריך את הכל צוד. וכל משלים את הכל. זה המבט שלנו. בכל פנים, הרעיון לבטל את המדרגות, זה לבטל את העניין האלוהי מן המציאות. אז אין עניין במציאות. יש מציאות לעומתית לישות האלוהית. זה מה שניסיתי להסביר לכם מקודם, זה המבט של המלך. אז הוא רואה את אלוהים כדבר כזה, שלך תדע מה הוא. אבל ברור שהמציאות מחוץ לו. השוויוניות, כיום אתם יודעים, האל כיום הוחלף. האל הוא לא אחד, לאל קוראים שיבה. יש אל כזה, הוא יובא מהמזרח הרחוק. אחד האלים שם קוראים שיבה. מה שמחולל את השוויון. דבר שלא שוויוני, דמו בראשו של מישהו לא שוויוני. אבל זו עבודה זרה, זה טיפשות. רעיון השוויוניות, שלא לדבר על כך שהוא אינו מציאותי, כי אין במציאות שוויוניות. בכלל. כי במציאות הממשית אין שוויון אפילו לא בין שתי טיפות מים. גם הם לא שוות. כי עובדה, זאת נמצאת מימין, זאת משמאל, אז זה כבר לא בדיוק אותו דבר. אבל הרעיון של השוויוניות, חוץ מזה שהוא לא ישים, הוא לא מציאותי, אין במציאות דבר כזה, הוא גם נועל ערכית. כי מהדהד בו שוויון ערכים, אם הכל שווה, אז גם ערכים שווים. אבל כשכל הערכים שווים, אז הם לא שווים. הם לא שווים כלום. הנכון הוא שווה ללא שווה, אז הטוב שווה לרע, והיה שווה לאין, ובקיצור, אין משמעות לשום דבר, כי כולם שווים.
הכל שווה, תגיד, תגיד כך, תגיד כך, כולם שווה. אז המציאות הזאת זה טירוף גם מוסרי, וגם שכלי, וגם מציאותי, ולא מתחיל משום כיוון, חוץ מאשר בתקשורת ובתרבות, וזהו, חוזרים על זה כל הזמן, כל הזמן, כל הזמן, כל הזמן, זה שיטה של גבלס, תקח שקר, ותחזור על זה הרבה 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 פעמים, ושם החברה נמצא. זה מה שעושים לכם כל הזמן. אז רעיון השוויוניות, שלא לדבר על כך שהוא לא מציאותי, הוא נועל ערכית, כי מעדד בו שוויון ערכים המוביל לעיונם. אם הערכים שווים, אז אין ערכים. זאת אומרת, נרדפת כך שאין ערכים. כי כאשר כולם שווים, אז השווים, כלומר החשובים, בעלי הערך, שווים לאלה שאינם שווים, כלומר לחסרי כל ערך. ואם כן, אין הבדל בין ערך לחוסר ערך. איך קוראים לזה בעברית? ניהיליזם, שלילת ערכים. רק לא אומרים את זה שאני נגד ערכים, ושום דבר לא שווה כלום. קוראים לזה שוויוניות. תדעו שהכל יהיה שווה. אחר כך שהם תפסו דיבורים של אחד כמוני, לא, לא, לא התכוונו לזה, רק התכוונו לשוויון הזדמנויות. ואז מבלבלים אתכם גם כי כאשר תופסים אותה, אז הם משקרים. התכוונו לשוויון הזדמנויות, כן. בסדר, מה אתה נגד שוויון הזדמנויות? לא, אני בעד שוויון הזדמנויות. אבל מאחר שהם רק מדברים על שוויון הזדמנויות, והכל זה צריך להיות שוויון, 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 עד שאתה אומר שתראה, גבר ואישה הם לא שווים. אתה אוהב האנושות? מה זאת אומרת לא שווים? בטח שווים. אבל חשבתי שמדובר רק על שוויון הזדמנויות. לא. שוויון מהויות. פה זה מתגלה. מהותית, אין מהות. אין הבדל בין שום דבר לשום דבר. זהו. אז יש כאלה שבסוף הם גם יגידו את זה. ומתי שהם תפסו שזה יותר מדי מטומטם בציבור, אז יזלגו לזה שוויון הזדמנויות וזה, כי הוא רוצה נצלנות או דיכוי וכדומה ועוד, גורם דקד, כן? אבל אם זה מניפולציות של התרבות הפוסט-מודרניסטית, היא נעוצה פה, בהיגיון של המלך. למה שלא כולם יהיו שווים? תשימו לב שגרעין הרעיוני כבר נתקף פה. מוצב פה ונתקף פה. והתשובה פה היא תשובה היא מועילה. רק תבינו טוב את התשובה. תדעו לכם שאתם ערוכים אפילו לקרבות רחוב פה. קרבות תרבות הרחוב פה. אבל שלא לומדים טוב אמונה, אז תמיד נמצאים בהלם. ולא יודעים מה להגיד ומה לעשות. מחכים שהרב אבינר יגיד, הוא יודע. כן. כמו שתתתי מה שהרב, עכשיו אני כבר שמעתי מה שהרב עכשיו וזה, אבל רק מה החילוק הזה בין סתם בין זה לבין שוויון הזדמנויות, וזה כן בסדר? שוויון הזדמנויות זה בא להגיד, תראה, בן אדם עובד שבע שעות, ובן אדם מין דת גזע אחר עומד שבע שעות, ועושים את אותו ייצור, למה זה מקבל שלושת רבעי משכורת מזה? זה צודק? זה לא צודק, שוויון צריך להיות. אתה אומר, אתה מסכים? כן, גם אני מסכים. זה נקרא שוויון הזדמנויות. אתה אומר, בן אדם, בעל, שני בני אדם בעלי אותם כישורים, מבקשים לעשות איזה מקצוע, אתה לא יכול לפסול אותו בגלל שהוא לא מהדת הנכונה, מין הנכון, אני לא יודע מה. שוויון הזדמנויות. אתה מסכים? כן, גם אני מסכים. אז זהו. אבל אם הם לא מתחילים מתעסוקה, יש המון דברים חוץ תעסוקה, וגם לא מתחילים מהשכרות, אבל חברה קומוניסטית, סוציאליסטית, בולשביקית, ובעלת רעיונות כאלה שלא לא מרגישים, אבל זה היסוד, זה השיטה. ככה הקומוניסטים עבדו, וככה הם עובדים גם כן הפוסט-מודרניסטים. באותם דוגמות, באותם שיטות, באותם ערכים, וזהו, ועל פי זה אתה קובע את הכל. וכמו שאמרתי מקודם, הם וגבלס, אותה שיטה. תחזור עוד פעם, כי כידוע, אין שכל, כולם שווים, נכון? המטומטם, איך אתה מעיד לקרוא למישהו מטומטם? מה, אתה חכם? אז העלבת אותו, נגמר. אז אתה לא יכול להגיד שמישהו מטומטם, כי כולם שווים. אין חכם, לא חכם, יודע, לא יודע. כל אחד לפי משהו, וכולם שווים. אז במציאות זאת,
אז אתה לא יכול לטעון טיעון, מה אתה טוען, סימן שאתה, אם אתה טוען, הסימן שזה נכון, אין נכון. אבל אם תחזור על הטיעון עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, זה ברור מאליו שזה נכון. נשאל גם, רגע, זה נכון? זה כבר... טוב, לא רוצים לדבר איתך. וגם לא צריך לדבר איתך, כי השיטה היא לתפוס את ההמון. לא להיכנס לוויכוחים, כי אין פילוסופיה ואין שכל ואין כלום. ואנשים רציניים לא ירוצו אחרי כל ההפרעות החברתיות האלה וירוצו אותם בלבל, אותם בלבל, אותם בלבל. כי הם בתקשורת והם באומנות והם במערכת המשפט והם במערכת האקדמיה ובכל מקום, והם צועקים, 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 תמיד באותה שיטה וזהו. ומי שלא מדבר ככה הוא אויב העם, ברור. זהו, אתה לא צריך להתייחס אליו. תעשה לו שיימינג בפייסבוק ואתה מסודר. זה כל השיטה, ככה המיטות מועברות. זה נקרא שטיפת מוח. למה, אני חושב שגם יש באישה, אם כן, תחזור לשוויון הראשון שלהם, מה שגם... לא הבנתי. למה, הרב אמר שכאשר אנחנו מגיעים לאיש ואישה, אנחנו נשאל אותם מה עם איש ואישה. הרב אמר שאמפיר יחזור לטענה של שוויון מהויות, כי שם הם מגיעים את סוגים של, של פמיניסטיות. פמיניסטים רדיקלי, אז בסוף יגיד, הוא בסוף יגיד את זה, כי הוא כל כך בטוח שאם אתה אומר דבר בטון נפגע, אז אתה ניצחת. אז נשים תמיד נפגעו. אז הם נפגעו מראש. אז ברור שהם צודקות. אז זהו. אז הוא מגיד, כן, אין מהויות. שמע, אתם שומעים מה הם אומרים? אבל בציבור אין מי שהם כבר, היא נעלבה. הוא נעלב, אז זה כבר זהו, הנושא נגמר. זה כבר... אז עכשיו הנושא הוא איך להרגיע את מי שנעלב. קיצור, אני, למה זה קורה? זה קורה, זה לא קורה בצורה רציונלית. זה קורה, זה מה שקורה, לא תמיד. עוד פעם, אני מציג לכם פה דיון פילוסופי, או עושה לכם שקלות טיבטריות, בחברה זה לא נמצא. אף אחד לא עושה את זה. יש הנחת עבודה שזה, עוד פעם, עובדים על כולכם. זה פשוט קובעים מראש את האמת וחוזרים עליה. ואחר כך מי שלא אומר את זה או נגד זה, פשוט מסתכלים עליו. זהו, הוא אמר נגד, וזהו, אתה לא צריך, רק ציין שהוא אמר נגד. והוא כבר פסול, לפי הטון של איך שדיברת. וזה הזו שנמסך על פרצופך. זה סגנון הוויכוח שיש. זה סגנון הוויכוחים שנמצאים כאן, אין ויכוחים אחרים. אחר כך מדביקים שמות על מי שלא אומר כמונו, הוא ידוע דעתו על אנשים, ידוע דעתו על השוויון, ידוע דעתו על זה, זה. פשיסט, גזען, ובזאת סגרת את העניין. ככה מתנהל הוויכוח התרבותי. מדבק את השמות, זעזוע, פוגע באנשים, וזהו, כאן ואילך הוא. אבל הנקודה שהיא רלוונטית, לא באתי לכם, כן באתי, רק באתי ללמד אתכם, שאם לומדים טוב אמונה, אז מה שנכתב לפני 800 שנה, כבר יש בזה... הרב כותב באיזשהו מקום שהוא לא חושב שלימודי האמונה אז באמת אמורים לתת את הכלי ליכולת התמודדות התרבותית עם כל בעיות התרבות הנוכחיות. הוא מתכוון שעל ידי שילמדו את הסברות ותהיה עושר רעיוני, אז כמו שפויסק, לא... כל שאלה שמתחדשת, אז הוא רק מדפדף איפה זה כתוב בשץ, ואז הוא... זה לא הולך ככה, כי פה עסק רציני, אז הוא... הקונסטלציות המציאותיות משתנות, אבל יש לו שכל של תורה. אז הוא מכל התורה, אז עכשיו ידע איך להתייחס למציאות החדשה. וכן בנמשל, גם ברוחניות זה כך. וזו כוונת הרב, שכל כך חשוב ללמוד אמונה, שבין היתר לחשיבות ל... גם להכין את החברה להתמודדות עם השינויים הרוחניים והתרבותיים שהולכים ותרחשים בעולם.
אבל בניגוד למה שהרב אומר, אני אומר לכם פה עכשיו, שיש מקומות בכוזרי, ולא רק בכוזרי, בעוד מקומות, שפשוט תעשה עתק הדבק של מה שהם אומרים, וזה כן מועיל כיום. ואפשר להשתמש בזה כיום. רק תבין טוב מה שכתוב שם. תבין שוב בדיוק מה שנאמר שם, ותדע, בסדר, אותה מילים לא נזכרות, אבל תבדוק, הגרעין הרעיוני, זה אותו גרעין רעיוני. אז זה לא רק מכשיר אותך שתהיה בעל בוח של תורה, אלא זה מכשיר אותך אפילו ברמה הפרטנית. והסוגיה הזאת היא דוגמה. לא תמיד זה כך, אבל פה זה כך. זה מה שאני מסמת לומר. כן. שוויון ההזדמנויות במישור החברתי או התעסוקתי הוא אידיאל פרטי הנגזר מאידיאל הצדק. אנחנו בעד הצדק, במסגרת הצדק, זה במקום שצריך להיות שוויון, אתה צריך שיהיה שוויון. והוא ראוי להתקיים כמו כל ערך, אבל לא ערך עליון, לא האל האחד. יש המוני ערכים. וכל עוד הוא אינו מתנגש עם אידיאלים מקיפים חשובים ממנו. שוויון זה מאוד חשוב, יש דברים יותר חשובים משוויון, המון דברים יותר חשובים משוויון. לא מזלזלים בשוויון במקום שהוא נצרח, אבל מזלזלים בו במקום שהוא הופך להיות הערך האולטימטיבי, הבלעדי. זה טעות חמורה. לעומת זאת, המציאות הישראלית בעצם הווייתה, למשל, שוויון לעומת הערך הכלל ישראלי. זה כמו שאתה משווה בין מה שאמרתי מקודם, שבלו לבין איינשטיין. צריך שוויון הזדמנויות לשבלול חשוב וגם לעין של חשוב. אז לעומת זאת, המציאות הישראלית בעצם הווייתה הולכת ומגלמת את האידיאל המהותי הכללי של כללות כל היש, את היות טוב לכל. באמת, החיות הישראלית זה הכל. זה הדומם, צומח, חי, מדבר, כתנועה אידיאלית אחת. כשאתה מחזק את זה, אתה מחזק את הזרם החיים של הכל. אז ודאי שכל דבר אחר, כל ערך אחר הוא כלום לעומת הערך הזה. בטל. אם הוא לא עומד בסתירה, אז בסדר, אז הוא חלק ממנו, אבל אם הוא מפריע לו, זה לא מתחיל בכלל. על כל פנים, היות טוב לכל, זה המוסר העליון, זה מוסר הקודש. זה לא רק מוסר אנושי, זה מוסר שמתאים להוויה כולה, לטבע ההוויה כולה, לאופי החיים של כל היש. זה נקרא מוסר הקודש. יתרה מכך, המציאות באופייה העניין האלוהי הישראלי היא גילום האידיאל לא רק כאידאה אנמית, אידאה בלי דם, אידאה מרחפת שחושבים עליה, מדברים עליה, זה מאוד יפה לעשות עליה סימפוזיונים. של רעיון טוב המהווה מודל המאפשר חיקוי עם תקוות מימוש בלבד, אידאה מרחפת מעל המציאות ואינה נוגעת בה. זו מציאות אפלטונית, נוצרית, שניותית, מנה רעיונות יפים, ואנחנו אמורים גם כן לאמץ את הרעיונות, להיות נאמנים לרעיונות, להתנהג בהתאם לרעיונות. אבל יש פה שני מישורים, כמו אצל אפלטון, שני פרינציפים. יש פרינציפ אידאי, רעיוני, ויש את המציאות הממשית, ואנחנו עכשיו צריכים להתנהג בהתאם לעולם הרעיונות. אבל זה כללת הרקנות מן הערך האלוהי של החומר הקדום האפלטוני. אתם מבינים? יש חומר קדום ויש אלוהים. ואלוהים הוא נותן לחומר את הצורה. דיברנו בזמנו בעריכות, נכון? על הנושא הזה. אז הכללה הזאת ממשיכה לרבוץ על כל ערכי החיים ולהנביק את הרוח בה. את המילה אפלטון כבר לא אומרים, אבל הקונספט של כל החברה הוא שם. היא לא יודעת שהיא מושפעת מאפלטון, כי באמת היא מושפעת מאפלטון על ידי הנצרות והדת. אבל זה לא מה שאנחנו מדברים. אמונת ישראל מציגה את מהות, את המציאות באופייה העניין אלוהי ישראלי, זה מהות המציאותית ממש
שכל היש חתום בצורתה. הישות המוחלטת, המהווה בזאת את התגלמות האמת, הטוב, היופי, הצדק, השלמות, העדינות, השלום לכל והעוז שבכל. זה היכל השם שכולו אומר כבוד. מה זה היכל השם שכולו אומר כבוד? ההוויה כולה, המציאות כולה. יש בה את אין קץ הטוב, אין קץ השלמות, אין קץ הצדק, אין קץ היופי, אין קץ כל הערכים כולם. זה המבט הישראלי על המציאות. ככה נראית המציאות בהקשר הישראלי. טוב.